אדוני הושיע המלך יעננו ביום קורנו, אלוהינו אלוהינו יתבוא לפניך שבת, חינון, חינן. מכאן, מבית הכנסת הגדול בתל אביב, משודרות הסליחות ברדיו כבר יותר מ-50 שנה. עוד כל ירושלים המנדטורית שידר לארץ ולעולם היהודי את הסליחות מפי חזנים נודעים, ובמיוחד זכורים סליחותיו של החזן יהושע דלין עם הקהילה הגדולה של בית הכנסת. גם הערב ברשת א' של כל ישראל משודרות הסליחות עד תומן ומועברות גם לגולה. יושב ראש בית הכנסת עורך דין יעקב חצרוני ממשיך כאן את מסורת אביו אברהם חצרוני זיכרונו לברכה, שבמשך עשרות שנים שימש בקודש בגבאות. ועכשיו שוב נאמרת תפילת 13 מידות, אל מלך יושב על כיסא רחמים. הסביבה כאן ליד בית הכנסת הגדול בתל אביב השתנתה, והאזור הפך ליותר מסחרי, אך בסליחות ובימים הנוראים פוקדים רבים מוותיקי תל אביב לשמוע את התפילות בבית הכנסת הגדול בתל אביב, שהיה בשעתו שוקק מאות של מתפללים. ושוב, השם השם, קהל רחום וחנון, ואחר כך, אחרי תפילה זו, יבוא הפזמון המרכזי של ליל הסליחות במוצאי מנוחה, כדמנוחה תחילה.
Sure.